טוב, שלום לכולם. אני עם בר נור מקסוול, אני פסיכולוגית מאמץ קליני. מה שזה בעצם אומר, אתם שואלים אותי, מה זה? אז אני לא פיזיותרפיסטית. מה שאני עושה, אני בעצם עובדת עם, אני אישית עובדת בעיקר עם אוכלוסיית הגיל השלישי, ברובם אנשים שמגיעים עם איזושהי מחלת רקע, ובאמת המטרה שלי זה להשתמש בפעילות גופנית ככלי טיפולי, ובאמת לעזור להם להיות אנשים בריאים יותר, אנשים שלוקחים פחות כדורים בעזרת פעילות גופנית. אז בין היתר אני עובדת עם דמנטים, חולי פרקינסון, סרטן, מחלות לב, סכרת, אפילו עבדתי עם חולים שהגיעו אליי דרך, שהופנו דרך פסיכיאטרים למיניהם, אז באמת ככה קשת מאוד מאוד רחבה. אני גם עובדת עם אנשים בריאים, עובדת גם עם אנשים צעירים, אבל עיקר ההתמחות שלי והאהבה שלי זה לגיל המבוגר. עובד כוסברה, מה זה? האמת שכן. אוקיי, אז על מה אנחנו נדבר היום? אני כן אתחיל עם איזשהו מבוא. מבוא שבאמת מדבר ככה על העקרונות, על מה חשוב לשים לב שעובדים עם דמנטים, איך אנחנו רוצים לבנות אימון, למה אנחנו צריכים לשים לב. החלק השני, אני אציג איזשהו case study, אדם שחולה בדמנציה, ובחלק השלישי אנחנו באמת נתחלק ככה לקבוצות עבודה, ואנחנו נבנה אימון לאותו בן אדם. שאני אומרת נבנה, הכוונה שלי בקבוצות, אתם תבנו אימון, ממש חמישה ימי אימון לאותו בן אדם שהצגתי בקייס סטאדי, כשלבסוף אנחנו נתכנס שוב בפורום כיתתי, וככה נדון באמת בכל מה ש... כל הרעיונות שהעליתם. ניתן דגשים, מה נכון, מה לא נכון, אם יש צורך לשנות כל מיני דברים. אוקיי, אז אני לא יכולה להתחיל לדבר על פעילות גופנית בלי ככה לדבר על היתרונות, וזו רשימה מצומצמת בעיניי של היתרונות שיש לפעילות גופנית. אני נורא אוהבת להגיד ש-exercise is medicine. פעילות גופנית היא בעיניי תרופה, כמו כל תרופה אחרת ואפילו הרבה הרבה יותר טובה, כי התופעות לוואי שלה זה הרשימה הזאת. מה בעצם פעילות גופנית עושה לגוף שלנו? דבר ראשון שרוב האנשים בגלל זה מתגלגלים לפעילות גופנית זה באמת שמירה על משקל תקין. חשוב לי להגיד שבגיל השלישי בעיקר אנחנו מחפשים את העלייה במסת שריר ומסת עצם בגלל הסיכוי המוגבר לנפילות. אנחנו מדברים על הפחתת הסיכוי למחלות כרוניות, פחות מחלות לב, פחות סכרת, פחות סרטן, המון המון מחלות שבאמת יש להן קשר, היום אנחנו יודעים שיש להן קשר הדוק עם ירידה במשקל, עם פעילות גופנית. אנחנו מדברים על מצב רוח טוב, שינה משופרת. אז יש אנשים שלוקחים כדורים להרגיש יותר טוב, כדורי שינה בשביל לישון יותר טוב, ויש אנשים שיוצאים להליכה, כי בסופו של דבר הכימיקלים האלה במוח שהגוף שלנו משחרר בזמן פעילות גופנית ולאחריה, הם דומים מאוד למה שאנחנו מקבלים מתרופות. מה הבעיה? שהרבה פעמים עם תרופות אנחנו מקבלים גם הרבה תופעות לוואי. ושוב, אני חוזרת ואומרת, תופעות הלוואי שאני רואה בפעילות גופנית, זה כל הדברים הנהדרים האלה. אז הלכתי, יצאתי להליכה כי אני רוצה להוריד במשקל, ועל הדרך אני ישנה יותר טוב, יש לי מצב רוח יותר טוב. שמירה בגיל השלישי ובעיקר עם דמנטים, אני רוצה לשמר עצמאות כמה שיותר ולאורך זמן. חשוב לי מאוד לשמור על מיומנויות מוטוריות קיימות, אוקיי? זאת אומרת, אני עכשיו לא מנסה להגיע לאיזה שהם יעדים מטורפים. המטרה שלי היא באמת לשמר את הקיים לכמה שיותר זמן. בסופו של דבר, העצמאות הזאת היא זאת שתעשה את החיים של אותו מטופל הרבה הרבה יותר טובים, יותר איכותיים. סיכון מופחת לנפילות כתוצאה משיפור כוח ושיווי משקל, אז כמו שאמרתי, אחד הדברים שאנחנו באמת רוצים לשים עליהם דגש זה להוריד את הסיכוי הזה. אחד הפחדים הכי גדולים של אנשים בגיל השלישי זה באמת מנפילות. והסיבה שזה כל כך מפחיד, כי באמת הרבה פעמים אחרי נפילה, בעיקר אם נשבר שם משהו, הירידה היא מאוד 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 דרסטית. איזשהו סיפור קטן שקרה לי לאחרונה עם אחת המטופלות שלי, היא שברה את אחת העצמות במפרק כף היד. היא אומנם שברה, זה היה יכול להיגמר הרבה הרבה יותר רע,
היא שווה יחסית שבר פשוט. מה שכן, בזכות זה שהיא פעילה, בזכות זה שהיא מתאמנת כבר למעלה מחמש שנים, היא חזרה לעצמה בפלוס מינוס שישה שבועות, שזה מדהים. מבחינה נפשית אותו דבר, מבחינת מצב רוח אותו דבר, היא חזרה לעצמה, חזרנו לעבוד ביחד לפני שלושה שבועות פחות או יותר, ואנחנו ממש מתקרבים לאותם המקומות שהיינו בהם לפני הנפילה, שזה מדהים בעיניי. בן אדם אחר שלא פעיל גופנית, יכול להיות שהנפילה הזאת והשבר הזה היה משפיע עליו בצורה הרבה הרבה יותר דרסטית מאשר אותה מטופלת. שיעור מופחד של ירידה נפשית הקשורה למחלה, שיפור הזיכרון, שזה כמובן אחד הסימפטומים שאנחנו מדברים עליהם, התנהגות משופרת, כגון שיעור מופחד של שוטטות והתנהגות אגרסיבית שציון בהרצאה הקודמת הזכיר, ותקשורת וכישורים חברתיים יותר טובים. אז זה באמת ככה רשימה ממש קטנה של כל התופעות לוואי שאנחנו מקבלים כילוד מוכנים. אוקיי, אז ועכשיו בחלק הזה אני פונה בעיקר למאמנים שביניכם. כשאנחנו מתכננים פעילות גופנית, איזושהי תוכנית לאדם דמנטי, מה חשוב לנו לדעת, מה חשוב לנו לעשות? אחד הדברים שאנחנו רוצים לשים עליהם דגש זה לקדם הערכה עצמית. תחשבו שהרבה מהאנשים האלה עד לפני המחלה היו עצמאים לחלוטין, הייתה להם עבודה, אולי הם כבר יצאו לגמלאות, אולי הם תחביבים, הם עשו דברים, הייתה להם שגרת יום מאוד מאוד ברורה, יום אחד זה לא יום אחד, זה משהו שקורה בהדרגה, אבל פתאום הדיאגנוזה הזאת, יש לך דמנציה, משהו בערכה העצמית שלך צונח. יש לכם פה הזדמנות לעזור להם להחזיר לא במאה אחוז את מה שהלך לאיבוד, אבל גם אם תחזירו קצת, עשיתם משהו. שימרו על כישורים קיימים, אוקיי? אפשר ללמד תרגילים חדשים, אני לא אומרת להימנע לחלוטין מלימוד תרגילים חדשים, כי בסופו של דבר רוב האנשים שיגיעו אליכם לא בהכרח יודעים לעשות סקוואט לצורך העניין. אבל כמה שפחות ללמד דברים חדשים. יש להם כישורים קיימים, אני בטוחה, כל בן אדם בא עם איזשהו סל של כישורים קיימים, בואו ניקח את הכישורים האלה ונעצים אותם, אוקיי? מה גם שזה יתרום להערכה העצמית. ספקו הזדמנות להנאה, קשר חברתי ויחס אישי. אחד הדברים שאני מדברת עליהם המון בהרצאות שלי, וזו גם, זה גם האני מאמין שלי, כשעובדים עם אנשים בגיל השלישי, בכל גיל שהוא, יצירת קשר אישי עושה פלאים. אתה יכול להיות המאמן הכי טוב שיש, אבל אין לך את היכולת ליצור את הקשר האישי הזה, ואתה פשוט לא תצליח להוביל, אתה לא תצליח לגרום לאותו בן אדם לרצות לבוא לראות אותך, לרצות להתאמן. לעומת זאת, אתה יכול להיות, אני לא אומרת, דיברנו על זה קודם, אבל לא להיות, להיות מאמן אולי לא הכי טוב שיש, אבל יש לך את היכולת ליצור קשר אישי, יש לך את היכולת לסחוף אחריך אנשים, ובאמת, זה עושה פלאים. אל תאשרו לפעילות להגביר את הלחץ. תזכרו שאולי לכם פעילות גופנית היא משהו נורמלי ובשגרה, אבל הרבה אנשים יש להם איזושהי רתיעה מפעילות גופנית. אז כשאתם בוחרים תרגילים מסוימים, כשאתם בוחרים את המקום שאתם הולכים להתאמן בו, תמיד תחשבו על המקום הזה שאנחנו לא רוצים להגביר את רמת הלחץ. אנחנו רוצים שהם ירגישו כמה שיותר בנוח, כמה שיותר נינוחים, ופה גם נכנס לקטע של יחס אישי. ברגע שאני יוצר את היחס האישי הזה, יש את הנינוחות הזאת, הסיכוי שהאדם המטופל ירצה לבוא ולהתאמן וירגיש בנוח ובאמת תהיה את המוטיבציה הוא הרבה יותר טוב. זכרו כי רמות היכולת יכולות להשתנות מיום ליום. אז אני חושבת שאני לא זוכרת אם סיגל או ציון הזכירו את זה, אבל באמת דמנטים יכולים להגיע יום אחד במצב רוח מאוד טוב ויכולות גופניות מאוד טובות, וכמה ימים למחרת זה לא אותו בן אדם. זה המקום שלכם לקרוא את זה, להבין את זה. ניסיתם איזשהו תרגיל והוא הלך ביום א' וביום ג' הוא לא הולך מי יודע מה, לא קרה כלום, תמשיכו הלאה, אל תתעכבו על זה. זה לא אומר שאי אפשר לחזור לאותו תרגיל כמה ימים אחרי, אבל גם תנסו להרגיש את הבן אדם, איך הוא הגיע אליי היום. בחרו בזמן בו האדם נמצא במיטבו. אז הרבה פעמים חולי דמנציה, שעות הבוקר, לא מוקדמות מאוד, אבל שעות הבוקר הן באמת השעות הטובות יותר, אבל זה גם נורא תלוי תרופות. יש תרופות שהן מרדימות, יש תרופות שהן מרגיעות, צריך באמת לדעת קצת ככה, האם התרופות הן חיוביות לטיפול או שליליות לטיפול.
לדוגמה, היה לי מטופל שעבדתי איתו, שהשעות שהייתי מגיעה אליו, תמיד היינו קובעים בין 11 בבוקר ל-2. למה? כי 11 זה היה הבוקר שלו. למה זה היה הבוקר שלו? הוא היה קם ב-8, והיה לוקח בסביבות ה-3 שעות להתארגן, להתקלח, להתאבש, לאכול ולהגיע למצב שהוא באמת מוכן להתחיל ביום שלו. היה אז יום אחד שלא יכולתי להגיע ב-11, ניסיתי לדבר עם אשתו להקדים, היא כל כך נלחצה, ששמעתי לה, לא משנה, בסדר, אנחנו שומרים על אותה שעה, על אותו מקום, כי היא פשוט ידעה שאין שום סיכוי שהיא תצליח להכין אותו חצי שעה, שעה יותר מוקדם. אז תמיד תזכרו שמה שמתאים לכם לא תמיד מתאים לאותו מטופל, בגלל זה השיח הזה, בעיקר עם המטפל, הוא נורא נורא חשוב. ומבחינת השעה של הצהריים, סתם דוגמה אצל אותו בן אדם, בשעה 2 כבר הייתה לו איזושהי דעיכה. אז באמת היינו מנסים לשמור על הטווח הזה של בין 11 ל-2. שוב, זה מאוד תלוי בן אדם. אוקיי, דגשים לתכנון פעילות עם דמנטים. אז למה עוד חשוב לשים לב כשאנחנו עובדים עם אנשים עם דמנציה? הכרת המטופל. אחד הדברים הכי חשובים, וזה לא רק לאנשים עם דמנציה, זה בכלל, כשאתם הולכים לאמן מישהו, הפעם הראשונה שאתם פוגשים אותו, זה לא היום שאתם מתחילים לאמן. תשתדלו. למה אני אומרת את זה? מאוד מאוד חשוב לעשות איזושהי פגישה מקדימה, להגיע לפני, לעשות את השיחת אינטייק הזאת. במקרה של דמנטים, סביר להניח שזה יעשה עם המטפל של אותו בן אדם, עם בן משפחה, עם מטפל שיש לו, מישהו שבאמת מכיר אותו בצורה טובה. מה אנחנו רוצים לדעת? אנחנו רוצים לדעת מה שגרת היום, תחביבים, איזה שהם חרדות שיש, מה היכולות שלו, הוא מסוגל לקום מהכיסא לבד או שהוא צריך עזרה, זה מאוד ישפיע על אופי האימון שלי. אנחנו רוצים לדעת אם היה איזשהו אירוע מאוד מאוד גדול לאחרונה, לדוגמה, בן זוג שנפטר, אוקיי? זה דברים שמאוד משפיעים על הנפשי שלה, על החלק הנפשי של הבן אדם, שאנחנו יודעים שבסופו של דבר הנפשי והפיזי הם נורא מתערבלים אחד בשני. אז כל הדברים האלה מאוד מאוד חשוב להוציא. עוד דבר שמאוד חשוב לי שתשימו לב אליו, זה להפחית אירועים חושיים. כשאנחנו עובדים עם דמנטים, אנחנו לא רוצים לזרוק יותר מדי דברים. מה הכוונה שלי? ללכת במקום סואן, אוקיי? לדוגמה, אנחנו יוצאים להליכה בשכונה, אנחנו לא רוצים לצאת בשעה אחת כשהבית ספר מסיים בדיוק באותה שעה וכל הילדים מסתערים על הרחובות. לבן אדם עם דמנציה זה יכול להיות מאוד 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 לא נעים. לפעמים לדבר תוך כדי הליכה, יצאנו להליכה, יש אנשים שאפשר לדבר איתם תוך כדי, ויש אנשים שהדיבור תוך כדי יכול להפריע להם. אז אנחנו באמת רוצים לשים ככה לב מי הבן אדם שאנחנו עובדים איתו, לנסות להכיר אותו ולהתאים את עצמנו למטופל שאיתו אנחנו עובדים. אפשר שאלה? ודאי. אנחנו לא רוצים אבל לחשוף אותו לסוף לאיזושהי חשיפה דרגתית של כל מיני גירויים כדי שיתמודד גם עם איך זה להגיד לכמה גירויים בבת אחת. כי זה בעיה המרכזית של דמנציה, הסיפור הקוגניטיבי הזה. נכון, אנחנו רוצים לחשוף לגירויים, אבל אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה מאוד הדרגתית ומאוד מתונה. אז כמו שאמרתי, לצאת להליכה ברחוב זה נהדר, אבל בואו נבחר רחובות שהן לא סוענים, בואו נבחר שעות ביום שהן לא שעות עמוסות, נגיד לא נבחר את 8 בבוקר כשכל הילדים הולכים עם ההורים שלהם לגן. באמת לדעת לבחור את ה... אני מאוד בעד לצאת החוצה, אני מאוד מאוד בעד לאתגר, אבל גם לעשות את זה במידה שמקרבת את הבן אדם ולא מרחיקה אותו. כי בסופו של דבר, אם בפעם הראשונה עשית איזושהי טעות כזאת והבן אדם לא חוזר אליך פעם הבאה, אז כל התוכנית של החשיפה לגירויים לא שווה שום דבר. אוקיי, אז באמת לעשות, לחשוף, ואני גם עוד מעט אדבר על הקטע של בלנס ואיך אנחנו חושפים, אבל באמת שזה יהיה משהו הדרגתי ומשהו מתון, אוקיי? זה לא התפקיד שלנו. סליחה? זה לא התפקיד שלנו. מה זאת אומרת, זה לא התפקיד שלנו? השיחה לגירויים, זה לא חלק מהפעילות הבחרות. לא, בסדר, אם דמות אותם אתה תגיד. חשיפה לגירויים זה גם... זה לא המדבר של האישים. זה יכול להיות גירויים... זה הפיזיותרפיסט, זה לא האדם... זה לאנשי מקצוע. אבל אם אתה מדבר על זמן... היא אומרת שזה משהו שחשוב לשים לב אליו, שמתכנים אימון, אם אני אומר, יאללה, בוא נצא להליכה, אבל אני לא חושב על כמה אנשים יש ברחוב באותו זמן, זה אולי מה שאני רוצה לחשוב עליו, זה משהו. אוקיי, אז
זה יכול ליצור לחץ מאוד מאוד גדול, ואנחנו לא רוצים ליצור את הלחץ הזה. אנחנו רוצים לעבוד במקומות שהבן אדם... שגם המדריך הוא במבחן. סוג של כן. כן, אני חושבת שלכל מטופל שאתה מגיע, אתה מגיע עם... אתה צריך לדעת להתאים את עצמך לחלוטין. אני יכולה להגיד לך על עצמי שהיו לי קשת רחבה מאוד של מטופלים, ויותר מזה, גם שני מטופלי דמנציה, אני לא אתנהג עם כל אחד אותו דבר, וכל אחד הוא בן אדם אחר. לכל אחד יש חרדות אחרות, לכל אחד יש יכולות אחרות, וצריך לקחת את זה בחשבון, וזה מה שאני חושבת אתם לומדים, נכון? חלק מה... מה עושים במקרה הזה עם קריצה של דמנטים? שאלה טובה. בעיניי זה יכול לעבוד, אבל זה נורא תלוי איפה הם במחלה. אם אנחנו מדברים על ההתחלה ובאמת יש שם איזושהי הבנה בסיסית, אז זה יכול לעבוד. אבל לדוגמה, אם אנחנו לוקחים שוב את המקרה של הציון, שהוא סיפר על אשתו על הימים הלא פשוטים, פה זה יהיה מאוד קשה לעבוד. אז זה נורא תלוי שוב, נורא תלוי בן אדם. הייתי גם מנסה לשמור לקבוצות גם יותר קטנות, כדי באמת לתת לכל אחד ככה את היחס האישי שהוא צריך, ולא איזו קבוצה של 30 אנשים, אוקיי? אוקיי, אז עוד דבר שאנחנו עושים, נפגשתם עם המטופל לפני, נפגשתם עם המטפל שלו לפני, ככה באמת למדתם, הכרתם. דבר שמאוד חשוב לעשות זה לבקש היסטוריה רפואית. אוקיי, אתם יודעים שיש לו דמנציה, נהדר. רוב האנשים שמגיעים אליכם בגיל השלישי יגיעו עם עוד מחלות רקע מעבר לדמנציה. הם יגיעו, יכול להיות, מסכרת, לחץ דם גבוה. זה דברים שאנחנו צריכים לדעת אותם בתור מאמנים. אני לא יכולה לאמן בן אדם עם סכרת באותו צורה שאני אאמן מישהו בלי סכרת. סתם דוגמה, תרופות. הוא לקח מטפורמין שנייה לפני האימון, ועכשיו אני מאמנת אותו, והסוכר שלו צונח. זה דברים שאנחנו צריכים לדעת. בדיקות מקדימות שאנחנו רוצים לבצע לפני, שקשורות לפן הפיזי, באמת בשביל לאמוד איפה הבן אדם נמצא. אני לא יכולה לכתוב אימון למישהו שאין לי מושג מה הלבל שלו. אז יש לנו שתי בדיקות שאני ממליצה עליהן. יש לנו את הבר בלנס טסט ויש לנו את הסיניור פיטנס טסט, שנקרא גם פולרטון, למי מכם שמכירים אותו בשם השני שלו. הבר הוא מאוד מאוד ספציפי לבלנס, והייתי עושה אותו באמת רק אם ככה יש לי את הזמן לעשות אותו. זה 14 תרגילים שכולם הם בלנס, דברים כמו קימה וישיבה מכיסא, סיבוב של 360 מעלות, עמידה על רגל אחת, דברים שבאמת אומרים לי עד כמה בן אדם עצמאי, עד כמה הוא מסוגל לעשות דברים בכוחות עצמו. ויש לנו את הסיניור פיטנס טסט, שהוא מורכב משישה מבחנים נפרדים, שלכל אחד מהם יש את הנורמות שלו, את הטבלאות שלו, ובאמת המטרה של הסיניור פיטנס טסט זה לאמוד כשירות של בן אדם, רמה מסוימת של פיטנס. בודקים גם כוח פלא גוף עליון, פלא גוף תחתון, אנחנו בודקים גם זריזות, אנחנו בודקים סיבולת. יש לו באמת את כל האספקטים של פיטנס. אז זה באמת מבחן נהדר, אם אין לכם הרבה זמן, לכו עליו, אם יש לכם אקסטרה זמן, תעשו גם את הבר. שאלה עלייך. כן. איפה בתוכנית הדימון שלך, את עושה את כמה זמן, אחרי פגישה שנייה? לא, פגישה ראשונה את עושה דבר כזה? פגישה שנייה? אז בפגישה הראשונה את יכולה לעשות דבר כזה, זה תלוי כמה זמן יש לך. לי לפעמים היו פגישות שהייתי עושה בחלק הראשון את השיח, ובחלק השני היינו עושים איזשהו מבחן קטן. בלי שאת יודעת את הרמה של היכולות שלו ישר, לא, כי את גם... את לאט לאט זורמת עם זה תוך כדי. אם את מביאה לו ואת רואה שהוא אולי מצליח לעשות אחד, אז את כתבת אחד. ואם את רואה שמאוד קשה לו, זה... המטרה היא פה לא להגיע לתוצאות. המטרה היא פה באמת להבין מה הלבל שלנו. בדיוק, אז גם אם את רואה בן אדם, לדוגמה, אני אבוא לפה שירותי, כמעט מנסה, את רואה שהוא ממש מנסה ולא מצליח, מעולה, את כותבת לך את זה, זה משהו שאנחנו צריכים לעבוד עליו ברמה הזאת. שאלות? מה היה הקודם? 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 את המצגת אני לא תכננתי לשלוח. אנחנו נשלח אישור לסרטונים. אפשר למצוא את זה באינטרנט. כן, אם תחפשי ברל בארנסטס אתם מציעים את זה. אוקיי.
הכנת אזור פעילות, אז נגענו בזה קצת בהתחלה, אבל תזכרו שהרבה פעמים יש פה איזושהי בעיה עם תפיסה ויזואלית, קורדינציה, תפיסה של עומק. אנחנו רוצים באמת שהאזור שאנחנו עובדים בו יהיה כמה שיותר נוח לעבודה. אוקיי? תחשבו רגע על חדר כושר, בשעת עומס, אתם באים ומלא משקולות זרוקות ומלא אנשים ומלא בלגן ומוזיקה דופקת בראש, לא המקום לעבוד עם בן אדם דמנטי. אוקיי? כשאנחנו עובדים עם בן אדם דמנטי, אנחנו רוצים באמת לשים לב שהמשטח נקי ממכשולים, אנחנו לא רוצים לתת פה עוד איזשהו מקום אפשרות לנפילה. אנחנו רוצים לוודא שהרבה פעמים כשעובדים בחוץ או אפילו בבתים, שאנחנו לא עומדים, שאותו בן אדם לא עומד מול אור השמש מסובר, לא מצליח לראות אותי, לא מצליח לראות אותי מדגימה את התרגיל. ומבחינת העדפות של שבועי ישיבה, במידה ועובדים על כיסא, במידה ועובדים עם מכשירים, אנחנו רוצים לוודא שבאמת יושבים בצורה נכונה, ומה הכוונה? שוב אני אקח את הכיסא, נגיד שזה היה איזשהו מכשיר. ברוב המקרים אנחנו רוצים לוודא ששתי כפות הרגליים מונחות באופן שטוח על הרצפה, העדפה ל-90 מעלות במפרק הברך ו-90 מעלות במפרק הירך. בסדר? וזה ככה גם בלי קשר, גם כשאתם בבית יושבים על הספה, עובדים על המחשב, זה אחלה ישיבה לעבוד בה. אוקיי, דשאי בטיחות. אז כמו שאמרנו, יכולות להיות פה כל מיני חששות לנפילה, יכולות להיות חששות, דיברנו קודם על פרקינסון, רעידות מסוימות, יכול להיות שלעבוד עם משקולות זה לא הדבר המתאים, אוקיי? אנחנו לא רוצים שבטעות בן אדם יזרוק על עצמו משקולת, אוקיי? אז אנחנו צריכים לחשוב, וזה הדברים שאנחנו נגלה במבחן, או ביום הראשון או ביום השני, שוב, הכל תלוי זמן, אבל אני עושה את זה לפני כתיבת תוכנית האימון. אני רוצה להבין אם באמת אני יכולה לעבוד עם אותות, אני יכולה לעבוד עם משקולות, או שאולי עדיף לי לעזוב את זה, להתמקד במשקל גוף, להתמקד ברצועות שאפשר גם לעשות איתם אין סוף תרגילים, זה לא חייב להיות משקולות. אז זה באמת דברים שצריך לקחת בחשבון. עמדות שיווי המשקל של המטופל, אז כמו שאמרנו, יש לנו את שני המבחנים שרצוי שנעשה אותם לפני תחילת האימון, ואנחנו באמת רוצים לראות אם יש פה איזושהי בעיה של שיווי משקל, אם כן, עד כמה. עכשיו, אני לא נמנעת, אם לבן אדם יש בעיה עם שיווי משקל, אני לא נמנעת מלעבוד איתו על שיווי משקל, נהפוך הוא. אני צריכה לעבוד על זה, אבל זאת תהיה עבודה הדרגתית. אני לא על ההתחלה אומרת לו, אוקיי, בוא נעמוד על רגל אחת ונעצום עיניים. ממש לא. אוקיי? אנחנו יכולים לתרגל עמידה על רגל אחת, אבל העמידה על רגל אחת הזאת תהיה או עם ידיים שלי, או ליד בר, או ליד שולחן, משהו שהוא יכול להאחז בו. זה יהיה מאוד הדרגתי, זה יתחיל מכמה שניות, זה יתקדם ל-15 שניות, לאט לאט אולי אנחנו נגיע למצב שאנחנו עושים כאלה, אוקיי? אבל זה משהו שאני בטח ובטח רוצה לעבוד עליו, אבל בצורה הדרגתית. שינוי מנחים לפי יכולות המטופל. תזכרו שאתם עובדים, וזה פחות קשור לחלק הדמנטי, זה נורא קשור לגיל השלישי. אנחנו לא רוצים לעשות תרגיל אחד על הרצפה, תרגיל אחד בעמידה, תרגיל אחד בשכיבה. אם אתם מתחילים בישיבה, תעשו את התרגילים שלכם בישיבה, תעברו לשכיבה. אנחנו לא רוצים שכל תרגיל אתם תבזבזו חצי אימון רק מלעבור מישיבה לעמידה, מישיבה לשכיבה, משכיבה. אז באמת תחשבו על הסדר של האימון, על הסדר של התרגילים. עצימות האימון. האם המטופל יכול לדבר איתי תוך כדי הפעילות גופנית, או שהוא מתנשב ובקושי מסוגל להוציא מילה? ופה אני אחזור רגע למה שסיגל הציגה. באיזה עצימות אימון אנחנו צריכים לעבוד? אז באופן כללי, אוקיי? מאוד מאוד כללי, שוב, זה מאוד תלוי מטופל, אבל באופן כללי, המטרה שלנו, שוב, היא לשמר עצמאות, היא לשמר יכולות קיימות, ADL, אנחנו לא עכשיו מתכוננים לאיזשהו מרתון. אם הייתי לוקחת את זה לעצימות הכי גבוהה שיש, סביר להניח שלא. אלא אם כן, יש לי באמת בן אדם שאומר לי, יאללה, אני רוצה לעבוד הכי קשה שיש. ולפעמים יש את הכוכבים האלה. אבל מבחינת העצימות, עצימות בינונית לגמרי תעשה את העבודה. ואיך אנחנו בודקים את העצימות הזאת? באמת מבחינת מבחן הדיבור, אנחנו באמת רוצים לדבר עם הבן אדם, נבדוק ככה שהוא מסוגל לדבר והוא לא ממש נחנק, אוקיי? ולא מצליח להוציא מילה.
האם קיים צורך למנוחה בין תרגילים? שוב, מאוד תלוי בן אדם. יש אנשים שיכולים לסיים חצי שעה של אימון, 45 דקות של אימון ולא צריכים מנוחה, ויש אנשים שכן צריכים את המנוחה הזאת. המנוחה הזאת היא גם יכולה להיות לאו דווקא מנוחה סטטית לחלוטין, לא עושים שום דבר, היא גם יכולה להיות מבחינת התרגילים. תרגיל אחד שהוא יותר מורכב, כמו סקואט לצורך העניין, ותרגיל אחד שהוא בייסט קרלס, שהוא יותר קל. אז גם אפשר לשחק עם התרגילים, וגם אפשר, באמת, יש אנשים שגם לא יצליחו לסיים חצי שעה וזה בסדר. גם אפשר לקחת את הזמן הזה ולדבר איתם. אוקיי? בסופו של דבר זה לא בזבוז זמן, אתם יוצרים קשר אישי שהוא נורא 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 חשוב לאיכות הטיפול שלכם, למשך הטיפול, למה שאותו מטופל גם יפיק, לא רק ברמה הפיזית, גם ברמה הנפשית, שזה בעיניי לא פחות חשוב. וכמובן שאם יש איזושהי תמונה על סחרחורת, על הרגשה לא טובה, אנחנו מפסיקים ומתייעצים עם הרופא. אנחנו שוב, אנחנו לא מאמנים פה אף אחד למרתון, אנחנו לא עובדים עם אתלטים. ברגע שמרגישים לא טוב, תעצרו את הפעילות ותבדקו מאיפה זה מגיע ולמה זה קורה. שאלה לגבי, דיברת על זה בהקשר אתה רוצה לדעת כמה, כמה, כמה? לא, לא כמה, כמה, אבל האם אנחנו מכוונים לטווח יותר של טווח יותר טוב? אני אגיע לזה, וגם זה יהיה חלק מהעבודה שלנו בקבוצות, אבל אני רוצה להגיד מילה. אני שוב מחדדת את זה, אני יודעת שאתה אמרת את זה לא טועים. אני רואה, יש המון שלבים למחלה. וצריך להתאים את הטיפול, את האימון לשלב הרלוונטי, כן? אבל אל תפחדו מעצימות. אל תפחדו מעצימות. אנשים בני 60, בני 70, שבשלבים ראשונים, אפילו לא בשלבים, נורמל אייג'ינג, צריכים להגיע לעצימות. אני יכולה גם לספר לכם, הוא במקרה לא היה דמנטי, אבל היה לי מטופל שעבדתי איתו, שהוא היה אחרי כמה התקפי לב, הוא היה בכושר מטורף. והבן אדם, אם לא הייתי קורעת אותו באימון, הוא לא היה יוצא מרוצה. והגענו למצבים שאנחנו עושים ספרינטים, כאילו היט של ספרינטים על ההליכון, ועבדתי בחדר כושר באיזה בית חולים בארצות הברית, שהיה לנו שם בחנייה, את השיפוע של החנייה, ופשוט הוא היה עושה ספרינטים בשיפוע של החנייה, בן אדם בן 72. אבל זה לא דבר שקרה ביום אחד, זה קרה אחרי כמה שנים שעבדנו ביחד, הכרתי אותו, ידעתי מי הוא, אוקיי? הכרתי את הציניות שלו, הכרתי את האופי שלו, זה לא דבר שאמרתי לו, יאללה, בוא, בא ליום ראשון, בוא נעשה ספרינטים. לא. וגם הוא הכיר את עצמו. וגם הוא הכיר את עצמו, אבל גם את צריך... לא הוא נגיד, נכון. שלך, אבל הוא כן היה נגיד צריך שאני ארגיע אותו קצת. כי אם זה היה תלוי בו, הוא היה כאילו... זהו, רציתי לשאול, היה דיבור על זה שהעצימות יכולה להיות גבוהה מדי, יש איזשהו מדד שאפשר להגיע, כי אם נגיד בן אדם כזה, שהוא רוצה לדחוף את עצמו, וזה, יש, זה איך שהוא מרגיש, או שזה משהו, מדד ספציפי? יש כעיקרון, אתה יודע, את כל הדופן ודברים כאלה, בעיניי הדבר הכי פשוט, תסתכל על הבן אדם. אני יום אחד עבדתי... כאילו איך שהוא מרגיש, זה... זה גם איך שהוא, זה לא רק איך שהוא מרגיש... או שצריך לעצור אותו. זה לא רק איך שהוא מרגיש, כי לפעמים שוב, יש את האנשים שהם מאוד מאוד חדורי מטרה, והם יגיעו למצבים שאתה לא רוצה שהם יגיעו, איתו זה קרה לי לדוגמה, ויש גם את ההפך, יש גם את האנשים שאתה צריך לדחוף אותם, להגיד להם יאללה יאללה יאללה. אז פשוט באמת, להסתכל על מדדים פיזיולוגיים, פשוט לספוט בבן אדם. הוא מאדים יתר על המידה. זה מאוד גבוה, צריך להגיע בשביל שזה באמת יהיה מחסום. כן, אנחנו מגיעים לעצמיות מאוד מאוד גבוהות, אבל נגיד איתו ספציפית, הייתה לי פעם אחת שעצרתי אותו. הרגשתי שהוא לא הוא. שוב, זה בן אדם שאני מכירה, והרגשתי שהוא לא הוא, תוך כדי אימון. אוקיי, אז כמה דגישים כלליים ככה, תמיד תתחילו לאט, תכירו, כמו שאמרתי, תכירו את הבן אדם, מי הוא, מה הוא, הוא בן אדם שהוא אוהב לדחוף את עצמו, בטירוף, אנחנו צריכים לעצור אותו, שזה בן אדם שההפך, שאני צריכה להניע אותו קצת. תמיד, תמיד, תמיד להדגים את התרגיל, אוקיי? כשאני אומרת להדגים את התרגיל, להדגים אותו עם דגישים. שוב, אני חוזרת לסקואט, ממש, אני עכשיו יושבת על כיסא, רגליים ברוחב כתפיים, נוטות טיפה החוצה, אני מגיעה למצב שאני יושבת, גב ישר, ממש להדגים ולתת דגשים. ועם דמנטים, אני מאוד מאוד ממליצה גם לעשות את התרגיל תוך כדי. זאת אומרת, הם עושים את הסט, הם יוצאים לסט שלהם, תעשו את זה איתם. למה? הם שכחו, הם לא זוכרים. לפעמים זה גם לא נעים להם לשאול שוב ושוב מה, איך. פשוט תעשו איתם ביחד את כל האימון, קראו, תעשו,
כמובן שגם צריך לתת דגשים תוך כדי, אז אין בעיה, תעצרו שנייה, תראו להם, אבל באמת תבצעו איתם את כל הסט. תזכרו ששעמום גם אצלם מוריד את המוטיבציה, אוקיי? אז כן לבוא עם דברים חדשים, לא להיות עכשיו שלושה חודשים, אותו אימון, כל יום, כל פעם שנפגשים. תעשו תרגילים חדשים, תאתגרו אותם עם דברים אחרים, זה לא צריך להיות כל יום אותו דבר, אבל זה גם לא צריך להיות כל יום משהו שונה. תדעו ככה באמת לשלב את המידה הנכונה. גם שינוי של סביבה, לעשות את הפעילות בסביבות שונות. מעולה. גם שינוי של סביבה וגם אני גם מגיע לקטע של הסביבה שגם יש לזה המון. יש אנשים שנורא מתאים להם לעבוד בבית ויש אנשים שכן צריכים את העולם החיצון הזה ואולי הימים שאתם מגיעים הם הימים היחידים שהם עושים את זה, שהם יוצאים החוצה. אז כן לשנות סביבה, כן לצאת החוצה אם אפשר. יכול מאוד לעזור. תשקלו לשלב מוזיקה. יש לי חברה מאוד מאוד טובה שהיא תרפיסט במוזיקה, שעובדת עם דמנטים, ואחד הדברים שככה פעם דיברתי איתה זה על החשיבות של מוזיקה בטיפול. כמובן שלא לכל אחד זה מתאים, אבל זה יכול להיות כלי נהדר גם ברמה שזה מביא להם זיכרונות מאוד מאוד טובים מהעבר שלהם. אז גם תמיד לשאול, יש איזשהו שיר שאתה אוהב, יש איזשהו סגנון מוזיקה שאתה אוהב. ואם כן, שימו את זה. מוזיקה תמיד, לרוב האנשים היא עושה טוב. מה גם שאפשר באמת לשלב את זה עם התרגילים. אז לדוגמה, אני עושה הליכה במקום, אז אני עושה את ההליכה הזאת לקצב המוזיקה. ואז גם יש פה איזשהו משהו במוח, שזה לא רק עכשיו רק תרגיל או רק זה, יש פה משהו אקסטרה. מאוד מאוד חשוב לתת להם את השליטה איפה שאפשר. תזכרו שכל רוב השליטה על החיים שלהם נלקחה מהם. אוקיי? זה כמו שילד בן שנתיים, שלוש, אין לו כמעט שליטה על החיים שלו וההורים שלו מחליטים כמעט את הרוב, אז גם פה, אז באמת לאפשר להם איפה שאפשר, תשאלו אותם, תשתפו אותם. היום אנחנו הולכים לעבוד על קרדיו ופלג גוף עליון, במה תרצו להתחיל? תנו להם להרגיש שהם חלק מזה, שמה שהם אומרים שיש להם say, שזה חשוב, אוקיי? שוב, הערכה העצמית הזאת שדיברנו עליה בהתחלה, פה אפשר לבנות אותה. ותזכרו להיות אנושיים. שוב אני חוזרת ליחס האישי הזה, אתם לא באים, מחתימים כרטיס והולכים. תזכרו שעומד מולכם בן אדם, אולי הוא לא הבן אדם הכי תקשורתי בעולם, אוקיי? אולי הוא לא זוכר מה שאמרתם לפני כמה דקות, אבל עדיין עומד מולכם בן אדם. תתייחסו בכבוד, תהיו סבלניים, תקשיבו למה שיש להם להגיד, תשתפו אותם. באמת, הדברים האלה כל כך כל כך כל כך חשובים, גם לכבוד האישי שלהם וגם שוב להצלחת הטיפול. הם יסמכו עליכם, הם יאמינו בכם. הם ירגישו שיש פה מישהו שרואה אותם והם ייתנו הרבה הרבה יותר. אוקיי, אז כמה רעיונות ככה לפעילות? כמו שאמרתי, תשתפו אותם, תשאלו אותם, מה אתם אוהבים לעשות? יש איזשהו משהו שנהניתם ממנו בעבר? בעיקר בארץ, יש המון אנשים שרקדו ריקודי עם, אוקיי? זה יכול להיות אחלה דרך לשבור את הקרח, לעשות משהו. תלמדו איזה כמה צעדים של ריקודי עם ותכניסו את זה לחימום. סבבה, באמת תנסו להביא ככה דברים מהעבר, דברים שמזכירים להם שיש להם זיכרונות טובים ותשלבו את זה בפעילות. הליכה, ברוב המקרים הליכה זה משהו שאפשר לעשות, אני בעד בחוץ מתי שאפשר. שוב איזשהו סיפור קטן למטופל שהיה לי, והזכרתי את זה לפני כמה רגעים בקונטקסט אחר ככה, אבל הוא לדוגמה לא היה יוצא מהבית חוץ מהימים שאני הייתי מגיעה אליו, הייתי מגיעה אליו פעמיים בשבוע, וחוץ מהפעמיים בשבוע האלה הוא לא היה יוצא מהבית. ואם הוא היה יוצא זה היה לבדיקות אצל רופא, כל מיני כאלה שפשוט היו אוספים אותו מפתח הבית, שמים אותו בפתח בית החולים וחזרה הביתה. והוא כל כך היה מחכה לימים האלה, ברמה שאמרתי, כאילו המטרה שלי בהתחלה הייתה להגיע פעמיים בשבוע ולעשות אימוני כוח, ואז אמרתי כאילו, מה יותר חשוב לי? אז זה לא שלא שילבתי את אימוני כוח, שילבתי. אבל התחלתי ברבע שעה הליכה, ואז עשינו בסוף עוד איזה 10 דקות של אימוני כוח. אבל בסופו של דבר הנפשי שלו השתפר פלאים, וגם ההליכה שלו השתפרה פלאים. ובסופו של דבר אנחנו רוצים, התרגילים שאנחנו בוחרים, אנחנו רוצים לדמות אותם כמה שיותר לפעולות היום-יום. אז הליכה, עלייה במדרגות, סקואט, כי בסופו של דבר זה ישיבה על הספה וקימה, זה הליכה לשירותים, זה הדברים האלה שאנחנו רוצים לשמר, את העצמאות הזאת. אופניים נייחים, במידה ויש לנו אנשים שהבלנס שלהם לא מאפשר לצאת להליכה, אופניים נייחים זה יכולה להיות אופציה לא רעה בכלל. שיעורי אירובי מותאמים, שדיברנו על חלק של הקבוצות,
אז שוב, מותאמים, זאת המילת מפתח פה. ריקוד, כמו שאמרתי, ריקודי עם או כל ריקוד אחר, אבל באמת השילוב גם של המוזיקה עם התנועתיות הזאת, יש לזה ערך מוסף. אימוני כוח, אל תוותרו על אימוני כוח, אוקיי? ופה אתם נכנסים. בעיניי אימוני כוח, אם אפשר, שיתבצעו עם מאמן. למה? יש פה יותר מורכבות. יש פה, זה לא לצאת להליכה, שזה דבר יחסית פשוט, למרות שגם בהליכה יש המון דגשים שאפשר לתת, אבל המורכבות של אימוני כוח היא הרבה הרבה יותר גדולה. כמה חזרות, מה העצימות, איזה תרגילים אני עושה, את מבצעת אותם נכון או שאני לא מבצעת אותם נכון, ואז אני פותחת לעצמי איזשהו מקום לפציעה. אז אימוני כוח בעיניי כמה שיותר עם המאמנים, וכמובן, כמובן, כמובן, תרגילי שיווי משקל וגמישות. אוקיי, השיווי משקל, אני מניחה שהבנתם את החשיבות. גמישות זה בדברים הכי פשוטים שיש. אנחנו רוצים שהם ימשיכו לקשור, להיות מסוגלים לקשור את השרוכים שלהם בעצמם. ללבוש חולצה לבד, להוריד חולצה לבד. הדברים האלה דורשים גמישות. אם אין לי גמישות במפרקים מסוימים, אני לא אוכל לעשות אותם. אוקיי, אז ACSM גם יצא לפני כמה שנים ככה guidelines של כמה ואיך וכמה פעמים בשבוע וכל זה, אני אעבור על זה בקצרה. מבחינת פעילות אירובית, אין שוני בין דמנטים לבין שאר האוכלוסיות שה-ACSM מדבר עליהן. אנחנו מדברים על מינימום של 150 דקות בשבוע, שזה כ-5 ימים בשבוע לפחות 30 דקות כל פעם. מבחינת מה לעשות, שוב, זה יכול להיות הליכה, זה יכול להיות ריקוד, אבל באמת כל פעילות שמעלה את הדופק למקום שאני קצת מתקשה. מבחינת אימוני כוח, אנחנו מדברים על לפחות פעמיים בשבוע. בגלל האירובי, אם יש לי יכולת לרוץ, קל מאוד, בלי ניסיון עבר, אוקיי. מותר להתחיל לרוץ ביום בהיר אחד, או איך מתחילים לרוץ? איך מתחילים לרוץ? וואו. אם יש לך יכולת לרוץ, אם את מנסה, נגיד את מנסה אפילו 10 שניות וזה לא גורם לאיזה שהם כאבים מסוימים, אני לא רואה סיבה לא לעשות את זה. כמובן שלא הייתי יוצאת על היום הראשון ל-10 דקות ריצה. הייתי עושה אפילו חצי דקה, שוב, אני זורקת חצי דקה, זה לא, אני צריכה לראות אותך, אני צריכה לעבוד איתך, אני צריכה להכיר אותך, לראות למה את מסוגלת. אבל סתם דוגמה, הייתי עושה חצי דקה ריצה וכמה דקות הליכה. ואז שאני מרגישה שחזרתי לעצמי קצת ואני מסוגלת, אז עוד קצת ועוד הפעם הליכה. מאוד מאוד הדרגתי, וגם לשים לב בימים שלאחר מכן, מה קורה לגוף, איך הגוף מגיב, אוקיי? אז זה מותר גם באוסטופורוזיס? זה מותר במידה וזה לא מדליק כל מיני כאבים מסוימים. במיידי. זה צריך, יש לכם משהו להוסיף על זה או... זה נורא תלוי. אני הייתי לוקחת איזשהו מאמן אישי שילווה אותה בהתחלה. אני גם, אבל נגיד. נכון. ואז יבדוק מצב ברכיים, הראשי. בדיוק, לא לבד, כל אחד עם ההיסטוריה הרפואית שלו, והגבלות שלו, יכול להיות שזה לא בכלל בעיה של מפרקים, אלא קרדיו-וסקולרי, יש כל כך הרבה גורמי סיכון. לכן לא הייתי ממליצה להתחיל לבד, בטח לא בגיל הזה. האם לחלק את האימונים הרובים ואימוני הכוח בימים מפרקים, שזה יכול להיות אחד אחר? אנחנו נגיע לזה שאלה טובה. אבל אז גם אימוני כוח זה דבר מאוד מאוד חשוב. עכשיו, אני ארחיב ואומר שמבחינת הזמן, לדוגמה, ראינו שה-ACSM אומר 150 דקות בשבוע, לפחות 30 דקות כל פעם. כמו שאמרתי, ה-30 דקות האלה, קודם כל הן לא חייבות להיות 30 דקות ביחד. היום אנחנו יודעים שגם למינימום 10 דקות פעילות גופנית רציפה יש יתרונות. אז אם יש אפשרות, 10 דקות בבוקר, 10 דקות בצהריים ובערב. אבל אז אתם אומרים, אוקיי, אבל אני באה לאמן אותו, אני לא אבוא בבוקר, בצהריים, בערב. נכון. אז כמו שאמרתי, חצי שעה ותשרפו רבע שעה בלדבר, לשוחח, דברים שהם קצת פחות, אולי איזושהי הליכה קצת יותר קלה, והזמן לאט לאט יעלה, בתקווה. זאת המטרה שלנו, שלאט לאט כן נצליח לעלות את הזמנים. וכמובן אנחנו רוצים לשלב כל מיני דברים כמו גמישות, טווחי תנועה, בלנס. לשאלתך, איך אנחנו עושים גם כוח וגם זה, אפשר לעשות באותו יום גם כוח וגם אירובי.
הכל נורא תלוי כמה ימים בשבוע יש לנו, כמה זמן הוא נותן לנו, כמה... זה... אני עוד מעט אדבר על זה כשנגיע לחלק של בניית התוכנית, אבל זה כן אפשרי, אוקיי? זה יכול להיות יותר מדי אירועים כמו שדיברנו, מכיר את הבן אדם, תלמד מי הוא ותלמד באמת אם יש את האפשרות, אם יש אפשרות זה ידע, אבל אולי זה יותר מדי עומס על החלק החושי. גם לחדד משהו עולה, הוא סייבים על זה, אבל אימוני, ספציפית אני, באימונים שלי שיעורים משקל, אני מתחילה עם זה, אני רוצה שהם יהיו עוד פרש, ולא עושה את מסוף. יש לך דעה לגבי זה? ומתי את עושה שיעורים משקל? כי דווקא, כאילו, לא עושה שהם יפלו לי. נכון, נכון, זו נקודה מאוד טובה, אז תכף תראי בהמשך שבאמת את השיעורים משקל, לרוב כשאני עובדת עם מבוגרים, אני מכניסה את זה בחימום. בחימום זה אחלה מקום להכניס שיווי משקל, עושים כל מיני תרגילים שגם מחממים את השרירים, גם כאילו בחימום, אני גם בעד חימום דינמי, אז גם חימום דינמי ועל הדרך שיווי משקל והורדת שתי ציפורים למטה. אז הנה סתם דוגמה לאיזשהו אימון כיסא. דרך אגב, גם אימון כיסא יכול להיות בעצימות מאוד מאוד גבוהה, אנחנו יכולים לאתגר אנשים בצורה יוצאת, באמת, יוצאת מן הכלל בכיסא. אבל באמת ככה להראות לכם שאימון יכול להתרחש בכיסא, אימון יכול להתרחש בשכיבה. אוקיי? אני לא חייבת שהבן אדם יעמוד עכשיו חצי שעה שלמה. דברים שאפשר לעשות, צעידה. פשוט לשבת ככה בכיסא ואני יוצאת לצעידה. הצעידה הזאת יכולה להיות עם מחיאות כפיים, הצעידה הזאת יכולה להיות עם משקולות. על הקרסוליים, זה יכול להיות באמת בדרגות קושי, אני יכולה לקחת את זה להמון המון מקומות. הרמה של העקבים ושל הבעונות, כל מיני דברים שקשורים ל... אני לוקחת רצועה לדוגמה, וכל מיני דברים שקשורים לרצועות. אפילו אם תעשו את זה עכשיו, במשך חצי דקה, אתם תדעיפו. סביר להניח, נכון? אז באמת, אפשר לקחת גם אימון כיסא להמון המון מקומות, זה לא חייב להיות כאילו ה... יש לנו איזושהי סטיגמה כזאת, היה אימון כיסא, זה בקטנה. אני הייתי באימוני כיסא שהיה לי קשה, לא היה לי קל. למה תמדדו דופק למטופלים שלכם, אימו לי הדופק, הם באימון. נכון, פשוט לא תמיד זה, הדופק זה דרך מעולה בעיניי, פשוט לא תמיד זה. אני אקיבת הדופק, הדופק לא מוכן, אני אקיבת. תודה, כן. זה גם, נכון, נכון. מה? אפשר לשאול שאלה על הישיבה לעמידה? כן. איך... אם יש לך איזשהו טיפ, איך לעשות את זה בצורה הכי בטיחותית? בן אדם שמסוגל או בן אדם שלא מסוגל? שמסוגל אבל קשה לו? אבל לפעמים פתאום... קודם כל אני תמיד נמצאת באזור, אני אף פעם לא הולכת, אף פעם אני תמיד נמצאת לידם. אם יש כן איזושהי בעיה עם שיווי משקל, אני גם הרבה פעמים הייתי מתחילה את הישיבה לעמידה ליד איזשהו בר או דלפק או משהו, ואז באמת להיעזר, שכמובן ההנחיה היא כמה שפחות להשתמש בפלג גוף עליון ובאמת להניע מהרגליים. עוד דגש אפשר, כשהכיסא יהיה על קיר. גם או שפשוט יהיה כיסא כבד, שלא זז. כן, לא כיסא שאני קמה וכן, זה לא... עדיף שלא עם כזה. אוקיי, שאלות עד כאן, שאני יכולה להמשיך לחלק הבא? אחלה. אז מה שנעשה עכשיו, אנחנו נעבור, ככה נצלול לאט לאט לחלק היותר מעשי של הסדנה, של העבודה בקבוצות וכתיבה, תוכנית אימון. אני הולכת להציג לכם את ה-case study שעליו אתם תכתבו את תוכנית האימון שלכם. לכל מי שהולך להשתתף לחלק הזה, תכתבו ככה את כל מה שנראה לכם חשוב על אותו בן אדם, כי באמת אתם תצטרכו להשתמש בזה בזמן כתיבת התוכנית. אז יש לנו פה את פי ג'ונס, בן אדם ל-87, אובחן עם דמנציה בשנת 2018. פייג' אובחן עם סכרת בשנת 86, היום היא מבוקרת, מה זה אומר? שהיום התרופות, הוא לוקח לתרופות שלו באופן קבוע, הסוכר שלו נשאר במדדים טובים, זה לא היה בעבר, אנחנו תכף נגיע לזה. היה לו התקף לב, שבץ מוחי בשנת 2015, היו לו כמה TIAs במהלך החיים שלו שגילו בבדיקות. אורח החיים שלו היה מאוד לקוי בלשון המעטה עד 2018, כששם המשפחה התערבה.
ומבחינת הבאלנס הוא ממוצע לגיל שלו, מה זה אומר? זאת אומרת שהוא סך הכל מסתדר, הוא עושה דברים, אבל מדי פעם הוא מאבד שיווי משקל, אבל הרוב הוא מצליח להתאושש בכוחות עצמו. אני יכולה לעבור? כתבתם ככה את הדברים? סבבה. אוקיי, אז אני אקריא לכם את מה שהבן של פייג', שהוא המטפל העיקרי שלו, אני אקריא לכם את מה שהבן שלו כתב עליו, מה שהבן שלו חלק איתי, וגם תכתבו ככה את כל הדברים שנראים לכם חשובים לצורך כתיבת האימון. אז עד התקף הלב בשנת 2015, אבי גר לבדו בצפון קרוליינה, הוא לא לקח את תרופותיו באופן קבוע והרגלי החיים שלו היו לקויים. לאחר האירוע העברנו אותו לג'ורג'יה ולקחתי לו מאמן אישי שאימן אותו 3 פעמים בשבוע. הוא עדיין נהג, בישל, שילם חשבונות עבודו, זאת אומרת, די עצמאי. כשנתיים לאחר מכן, הנהיגה שלו לא הייתה בטוחה, הוא נזקק לעזרה בתשלום החשבונות שלו, וזה היה השלב שהבן של פייג' ואשתו התערבו. משנת 2008 שילמנו את החשבונות שלו, ערכנו את קניות המצרכים שלו, הסענו אותו לכל מקום והלכנו אליו מדי יום לתת לו את התרופות. הוא עדיין התאמן עם המאמן שלו 3 פעמים בשבוע. כוח וקרדיו במשך כשעה כל מפגש, שזה מעולה לבן אדם בגיל הזה. בנוסף, הוא היה יוצא איתי להליכות מדי פעם, איתי עם הבן של פייג'. שמו לב שהוא מתחיל לשרוף אוכל כשהוא מבשל, הוא מתחיל לבשל ושוכח מזה, ועוד כל מיני התנהגויות נוספות שהדאיגו אותנו. אשתי התחילה לאסוף אותו כל בוקר מהדירה שלו והחזיר אותו לביתו בערב, זאת אומרת הוא היה איתה ברוב שעות היום. לבסוף הוא עבר לגור איתנו בדצמבר 2018, הוא המשיך להתאמן עם המאמן שלו פעמיים בשבוע עד שהמאמן שלו פרש, הפעילות הגופנית הפכה לא עקבית, הוא היה מגיע איתי לחדר הכושר מדי פעם, הוא מתאמן על האליפטיקל, בזמן הקורונה הוא עזב את חדר הכושר, הבאנו לו אופני ישיבה הביתה, והוא מפדל בין פעם לפעמיים על האופניים בבית במשך 45 דקות עד ל-60 דקות, אבל זה נורא תלוי הזמינות של הבן שלו. זאת אומרת שאם הבן שלו לא שם ואומר לו, פייג', בוא תשב ותעשה, ואני עכשיו פותח שעון ואתה לא זה, אז אתה מסיים, זה לא קורה. הבן של פייג' התייאש באיזשהו שלב, פנה למאמן אישי, סיפור אמיתי, והמטרה שלכם היא בעצם לבנות תוכנית אימון לפייג'. למה אני רוצה שתשימו לב, גם כמה דגשים שאתם צריכים לדעת, קודם כל הוא רוצה להתאמן 5 ימים בשבוע. אני רוצה שתכתבו תוכנית אימון שבועית, זאת אומרת, תתנו לי ממש תוכנית ל5 ימים, מה קורה בכל אחד מהימים האלה. אני רוצה שתתארו התקדמות ונסיגה, אוקיי? מה זאת אומרת? אנחנו יש לנו תוכנית מקורית, עכשיו אנחנו עובדים עם פייג' 3 חודשים, ואיזה יופי, הפלא ופלא, המצב שלו משתפר, אוקיי? מה אנחנו עושים? אני צריכה לשנות דברים, אני ממשיכה אותו דבר, או נהפוך הוא. היה שם איזשהו אירוע, קרה משהו, ועכשיו יש פה איזושהי נסיגה. מה אני עושה? איך אני לוקחת את אותה התוכנית מקורית והופכת אותה להיות יותר קלה ומתאימה לפייג'. אתם כותבים תוכנית שהיא 5 ימים, אבל מתוך 5 ימים האלה, המאמן, אתם עובדים איתו 3 ימים, והוא עובד באופן עצמאי עם המטפל שלו 2 ימים. אז אתם גם כותבים תוכנית ל2 ימים האלה, מה הוא עושה ב2 ימים האלה? כי אם אתם לא תכתבו, הוא לא יעשה. קווים מנחים. תחשבו על איך אנחנו משלבים את כל האלמנטים של האימון, אירובי, כוח, גמישות, שיווי משקל, חלוקת הימים, מתי אני עובדת עם המטפל, מתי אני עובדת עם המאמן, מתי הוא עובד באופן עצמאי, באיזה ימים, ואם אני צריכה לתת איזשהם הוראות למטפל, אוקיי? יכול להיות שאני עכשיו נותנת לו איזושהי תוכנית מאוד מאוד מפורטת, ואני צריכה גם לעשות למטפל איזושהי חניכה. משך האימון, כמה זמן אנחנו רוצים שהוא יתאמן, אוקיי? תזכרו שהוא לא יתאמן יחסית הרבה זמן, כי האופניים זה לא משהו שאני מגדירה אותו כמשהו שבאמת קורה ככה כמו שצריך. מספר תרגילים לאימון, אוקיי? כמה תרגילים, זה יותר בהקשר של כוח, כמה תרגילים אני נותנת לו, מספר סטים, חזרות, עצימות, אוקיי? אז צאו לדרך.